מהרי הביתה, נסיכה. אסור לנו לאחר למסיבה שעורך אבא לה, נכון? מסיבה עלובה, ממש בושה. בזמני היו מסיבות משגעות, כשאני חייתי בטירה. ועכשיו הבי-טו-בי מבזבזת לריק את כישרונותיי. בודדה בגלות וכמעט מורעבת. ועוד הוא והדגיגים העלובים שלו חוגגים. אבל בקרוב אתן להם סיבה טובה לחגוג. פסול ים, חיל עם! אני רוצה שתעקבו מקרוב אחרי ביתו הקטנה והיפה. זה יהיה הסיכוי שלי להרוס את טריטון.